כיום יצרה אימפריה של חסד, גאווה ישראלית. מארגון שנועד לסייע למי שזקוק למכשור רפואי, יד שרה פרוסה היום על פני כל הארץ, מקריית שמונה ועד אילת. היא בעלת מעמד, ארגון מייעץ באום, והיא מקדמת תפיסה עולם, רעיונות של התנדבות, קהילתיות וחיבור בין אנשים שונים. לשמחתי, המודל הזה של יד שרה הועתק למקומות רבים, שרואים ביד שרה מקום ללמוד ממנו. אני רוצה לברך את המתנדבים העיקרים, את העובדים, את המייסדים, את כל האנשים העושים את יד שרה למקום כל כך מיוחד. ברוכים תהיו. יום יום במשך 40 שנים אתם עוסקים במצווה החשובה ביותר, ואהבת לרעך כמוך. אתם משילים ציוד רפואי, אתם מפעילים מוקדי מצוקה, אתם עוזרים ומסייעים לאלו שבאמת זקוקים לכך. אני הכרתי את זה גם באופן אישי, וראיתי את העזרה שנתתם לי ולרעייתי שרה ביחס להוריה הבוגרים, ומאוד התרגשנו מנדיבות הרוח שלכם. אבל יחד עם רעייתי שרה, ביקרתי בסניפי יד שרה, וראינו מקרוב את רוח ההתנדבות של הפעילים. ביום חגכם שלוחה לכם ברכה נאמנה להמשך עשייה, והרבה הרבה בריאות. עלו והצליחו.